לפני כ-120 שנה, חכמי אומות העולם הגיעו למסקנה שעקב שהעולם עגול, אז כדאי לעשות איזה קו תאריך בינלאומי. בלי להיכנס לכל הסוגיה, ויש שיטות בין הראשונים שהתמודדו עם הבעיה הזו, ובלי להיכנס לאיפה בדיוק אמור להיות אותו קו, לגבי ספירת העומר יש לנו כמה בעיות. מי שנוסע מכיוון מערב למזרח, אז הוא עובר את הקו, אז מה הוא עושה עם ספירת העומר שלו? אז שם אנחנו מוצאים כמה שיטות. שיטה אחת, שזהו, הוא איבד את הספירה, והוא לא יכול להמשיך לברך, לספור עם ברכה. יש עוד שיטה, שמה שהוא צריך לעשות, לספור כמו שהוא ספר, ביום שהוא עובר, לספור עוד פעם בלי ברכה, ואז להמשיך את הספירה שלו. האדמור מחב"ד, ששלח הרבה שליחים לאוסטרליה, התמודדד עם השאלה, והגיע למסקנה קצת מוזרה. המסקנה שלו, שבן אדם שספר, הוא צריך להמשיך את הספירה שלו, והגיע ליום ה-50, אז הוא צריך לחגוג את חג השבועות ביום ה-50 שלו. וזאת אומרת שמי שמגיע ללוס אנג'לס יוצא לפי שיטתו שיהיה לו 3 ימים של חג השבועות. היום ה-50 שלו, היום ה-50 של כל העולם, ואז גם כן יום טוב שני, הוא אמר לו. הייתי שואל אותו מה נעשה במצב שבן אדם עובר, הוגל את העולם עוד פעם, עושה את זה פעם שנייה במשך ימי הספירה. אז יוצא שיהיה לו עוד יום או עוד יום לפני יום דילוג, אז אני לא יודע מה הוא עושה, אבל בכל זאת זה קצת מוזר. שלפי רוב הדעות, ספירת העומר בזמן הזה מדרבנן, אז בין הספירה של הבן אדם הבודד, אז יוצא של חג השבועות יהיה יום אחר לגמרי. בכל זאת נשאר את זה בצורך עיון. מי שבאמת עובר, אז כמובן ישאל את השאלה להרב שלו.